שלום וברכה לכולם. יום שישי, ערב שבת קודש, פרשת מצורע. הלימוד יהיה בראש ובראשונה לכבוד הקדוש ברוך הוא יתברך שמו ויתעלה, שיתגדל כדי שמו בעולם. הלימוד יהיה גם לעילוי נשמתם של כל הנרצחים במלחמה, מרד איתן מדינה, השם ייקום דמם, ולילדים לחיים לחיים, להשבתם של כל החטופים לשלום, ולרפואתם של כל הפצועים, ולהצלחתם של כל החיילים והשוטרים וכל עם ישראל, שאף ידיד לא ייפגע ולא ינזק ברוחנות וגשמיות. היום זה יום מאוד גדול, זה הילולת הרמב"ן והשר"א הקדוש. תדליקו שתי נרות, אחד זה הרמב"ן, רבנו משה מן רבי נחמן, זכותו תגן כל ישראל, אמן. והשני זה השר"א הקדוש, רבנו ישעיה בן רבי אברהם הלוי הורוביץ, זכותם תגן עלינו כל ישראל, אמן. אני מזכיר על הדרך, היום זה יום שישי, יש עניין, חברים, אני מזכיר על עצמי, לעצמי אני מזכיר, מי שיכול שיזכה גם לקבל את השבת ברוגע, בשלווה, לעשות תחנות מוקדם, וגם שכל האווירה בבית, גם היום בהכנות השבת וגם בשבת, שתהיה אווירה נעימה וקדושה. אנחנו קוראים בפרשה שלנו, פרשת מצורע, פרק י"ד פסוק ל"ז, וראה את הנגע, והנה הנגע בקירות הבית, שכערוריות ירקות הדמדמות ומרן שפן ונקיר. אומר רבנו חיים רבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן כל ישראל, אמן. אנחנו יודעים שהזוהר הקדוש אומר שהכהן זה מרמז על הקדוש ברוך הוא. אדם, האדם עצמו נמשל לדבר הזה, מה הכוונה? לאדם יש גוף ויש נפש. מה זה הבית של הנפש? הגוף הוא הבית של הנפש. אומר רבנו האור החיים הקדוש, וראה את הנגע, מי הכהן, שהקדוש ברוך הוא מתבונן על הבן אדם, ורואה והנה הנגע בקירות הבית שקע ערוריות. מה זה שקע ערוריות? מלשון שקע ערורות. אומר רבנו האור החיים הקדוש, הקדוש ברוך הוא מסתכל על הבן אדם, ורואה שהוא נשקע בעבירות, הוא שקוע בתומה, הוא שקוע בעבירות. מה עושה הקדוש ברוך הוא? ויצא הכהן מהבית אל פתח והסגיר את הבית. הוא כאילו מפסיק לו את החיות של השפע האלוקי שהנפש מקבלת. למה? כדי לעורר אותו בתשובה. ואם האדם מתעורר בתשובה וחוזר בתשובה לעבירות שלו, הוא מקבל חזרה את החיות שלו. ואם ההפך, מי יודע איפה זה יכול לדרדר הלאה. לכן, אומר, זה הכוונה, אומר רבינו חיים הקדוש, הבית פה זה הגוף של הבן אדם, הנפש של הבן אדם זה החיות של הקדוש ברוך הוא נותן, חיות אלוקי של הקדוש ברוך הוא נותן לאדם. וזה הקדוש ברוך הוא עושה, לעורר את האדם בתשובה. השם יזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם, מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. שלום וברכה, יום טוב ומבורך, שבת שלום ומבורך ובשורות טובות.